ספייק חתר בסירה והסתכל על אלדר במבט מרוגז. הקוסם הזקן ישב מולו ומבטו לא חשף את רגשותיו כרגיל. אלדר השתמש בקסם כדי לשלוט בכיוון השייט שלהם, אולם הוא לא השתמש בקסם כדי להזיז את הסירה, ולכן ספייק כעס עליו. הוא הרי הביא אליהם את הסירה בקסם, אז הוא בטח יכול להושיט אותה בקסם. ספייק כל הזמן התלונן ושאל למה הוא צריך לחתור אם הקוסם יכול להזיז את הסירה בקסם, וכמובן, אלדר לא ענה לו. מירב ישבה בקצה הסירה, כשגבה מופנה אל אלדר ואל ספייק, והסתכלה על הים. היו לכך שתי סיבות. הסיבה הראשונה הייתה, כמובן, שנמאס לה מהתלונות של ספייק. האמת היא שהיא הרגישה שספייק צודק, אבל האופן שבו הוא התלונן הרגיז אותה. וגם העובדה שהוא כל הזמן קרא לה ילדה קטנה, אז היא לא הייתה מוכנה להודות בקול על כך. הסיבה השנייה הייתה האהבה שלה אל הים. בהתחלה היא תכננה לצייר את הים עוד פעם, אולם תנודות הסירה הפריעו לה, ולכן היא הסתפקה בלהסתכל על נוף הים במקום זאת. הים היה שקט, והוא נתן לה תחושה של רוגע, שהשכיחה ממנה את התסכול שלה מבני הצוות שלה. אולם יחד עם הרוגע הזה, היא הרגישה תחושה לא נעימה בבטן. היא ידעה שהתחושה הזו לא נבעה ממחלת ים, דבר לא היא הייתה חסינה. התחושה הלא נעימה נבעה ממשהו אחר שהים תמיד הזכיר לה. היא יחזה ברצועת הנדן של חרבה. תגיד, זקן, אמר ספייק, אז לאן בדיוק אנחנו הולכים? יש לכם מושג כלשהו איפה נמצאת האבן הזו שאנחנו חוצים את הים בשביל זה? כרגיל, אלדר לא ענה לספייק. ספייק נאנח והזיף את פניו עוד יותר. אנחנו לא חוצים את הים, אמרה מירב. מה? שאל ספייק וסובב את ראשו אליה. על מה את מדברת? לפי איך שאלדר מוביל את הסירה, אנחנו לא שתים בקו ישר. יצאנו לכיוון מערב ועכשיו אנחנו שתים צפונה. אני מאמינה שהיעד שלנו נמצא עדיין בתחומי הממלכה שלנו. איך בדיוק את יודעת את זה? שאל ספייק. הכל פה נראה לי כל הזמן אותו דבר. טוב, קודם כל למיטב ידיעתי אין ממש מקום שאנחנו יכולים להגיע אליו, מחוץ לגבולות הממלכה, בעזרת סירת משוטים קטנה, אמרה מירב. חוץ מזה, אינן מיומנות יודעות לנווט בים. אינן מיומנות? שטויות, אמר ספייק. אני מסרב להאמין שילדה קטנה כמוך מיומנת בניווט בים. תקרא לי ילדה קטנה עוד פעם אחת ואני אחתוך אותך, סיננה מירב. עם איזה חרב בדיוק? זו שאת לא שולפת? אני אקח את אחת הסכינים שלך. תיזהרי, אם תמשיכי לדבר כך, את תהי זו שתחתך. מירב לא ענתה לו, ואחרי כמה שניות הוא אמר, אז לדעתך אנחנו נשארים בגבולות הממלכה? ומתי נראה לך נצא מהים הזה? הבטן שלי לא יכולה כבר לסבול את השייט הזה. אני לא יודעת, אמרה מירב. אני לא מצליחה לראות מכאן את החוף. אני מאמינה שאם הייתה לנו ספינה גדולה, היינו יכולים להגיע לחוף תוך יום, יומיים, אולי אפילו פחות. אבל בסירה הזאת זה הולך לקחת הרבה יותר זמן. ספינה? את חושבת ששלושתנו יכולים להשית ספינה לבד? לא יודעת. אולי הכסף של אלדר יכול לעזור. את לא רק אוהבת את הים, נכון? לשאלה הזו מירב לא ענתה. בסדר. ספייק משך בכתפיו והגביר את קצב החתירה שלו. אם אני רוצה לצאת מהים הזה מהר, אני צריך לחתור מהר יותר, נכון? אבל להגיד לך את האמת, הידיים שלי כואבות. אשמח אם מישהו מכם יחליף אותי בקרוב. אלדר, כמובן, לא אמר דבר. אחרי כמה רגעים, מירב הסתובבה. בסדר, אני אחליף אותך. ספייק נרתע לרגע מההפתעה ולא זז לכמה רגעים. בסדר, תודה. הם החליפו מקומות ובזמן שמירב חתרה בשקט, ספייק נשכב לאחור והסתכל על השמיים. מה עובר לזקן הזה בראש? הוא מלמל. השד יודע, ענתה מירב. הם המשיכו כך זמן מה ושעטו בשקט. ספייק לא ממש הרגיש שהוא נרדם, אבל הוא התעורר כשהרגיש שהגוף שלו מטלטל לפתע. הוא פקח את עיניו והזדקף. לידו הוא ראה את מירב, אוחזת בכתפו ומנערת אותו, ומבט מודאג על פניה. היא לא הסתכלה עליו, אלא אל מאחוריו. הסירה שלהם לא זזה. מה קרה? שאל, והפנה את מבטו לאחור. כעת הוא ראה גוף גדול מתקרב אליהם בקצב מהיר על פני הים. מהר מאוד הוא זיהה את הגוף כספינה גדולה. מה זה? הוא שאל. הספינה עוד הייתה מעט רחוקה מהם, אך היא התקרבה בקצב מהיר. שנזוז מהדרך שלהם? אני לא בטוח שהם שמו לב אלינו, אמר. הוא פנה להסתכל על מירב, וכעת הוא שם לב שהיא לא הסירה את מבטה מהספינה, ושהיא לא ענתה לו. מה קרה לך? הפכת להיות אלדר? הוא הסתכל על אלדר שכרגיל, הבעת פניו לא הסגיר את מחשבותיו, ורק הרים את המטה שלו והצביע בעזרתו על הספינה. ספייק חזר להסתכל על הספינה, וגילה שהיא הייתה הרבה יותר קרובה אליהם ממה שהוא חשב. טוב, הם כן היו אמורים לשים לב אלינו בעצם. הם שמו לב אלינו, אמרה לבסוף מירב. זו בדיוק הסיבה שהם באים לקראתנו.
ספייק הסתכל עליה במבט שואל. תסתכל על הדגל שעל הספינה. הוא חזר להסתכל על הספינה וכעת הצליח לראות דגל שחור בראשה. על הדגל היה ציור של גולגולת מחייכת עם רטייה על עינה השמאלית, ומשני צדדיה ורד מוצלב בחרב. פיראטים? אמר ספייק. לא סתם פיראטים, אמרה מירב. סוחרי עבדים. הם בטח הבחינו בנו ורוצים לתפוס אותנו. אז שנברח או שנלחם בהם? לא נוכל להספיק לברוח, ענתה מירב. וחוץ מזה, גם אם אנחנו לא נוכל להביס אותם, אני הולכת לנסות. ספייק הסתכל עליה במבט מופתע. חשבתי שקרבות מיותרים זה לא הקטע שלך. זה לא הולך להיות קרב מיותר, אמרה מירב, ותפסה בניצב חרבה. היי, רגע, הוא אמר. את לא מתכננת. הוא השתתק כשטלטלה חזקה הכתה בסירה שלהם. הוא איבד את שיווי המשקל שלו ונפל לתוך הסירה. הוא הרים את ראשו וראה שהספינה הגדולה הייתה צמודה אליהם, וסולם חבלים משתלשל ממנה מיד. ספייק תפס בסכינים שלו ושלף אותה מיד. מסיפון הספינה קפצו 3 אנשים וירדו במהירות בסולם. ספייק עמד לזרוק על אחד מהם את אחת הסכינים שלו, אך אז הוא נעצר. אם הסכינים יפלו למים, מלמל, ושינה את עמדתו לעמדת הגנה. ומירב הורידה את חרבה מעל גבה, והחזיקה בה בהגנה, אם כי היא לא שלפה אותה מתוך הנדן. אלדר נשאר לשבת. 3 האנשים הגיעו אליהם במהירות. אחד היה רזה עם שיער ג'ינג'י פרוע וארוך, והשני היה גדול וקרח עם עגיל באוזנו, והשלישי היה עם זקן שחור ובנדנה. הג'ינג'י והמזוקן קפצו באמצע הדרך מהסולם אל תוך הסירה שלהם, ומיהרו להתקיף את מירב ואת ספייק בחרבות. השלישי שראה שלא יהיה מקום בסירה נשאר על הסולם, כשהוא אוחז בו ביד אחת, וביד השנייה מפנה את חרבו אל צווארו של אלדר באיום. מירב התגוננה מהתקפה של הג'ינג'י בחרבה, וספייק הצליב את 2 הסכינים שלו כדי לעצור את המתקפה של המזוקן. לרוע מזלו, הוא התקשה לשמור על שיווי משקל על הסירה, ומהר מאוד הוא נפל לאחור על גבו. הוא עמד להזדקף ולהתקיף כשהרגיש את קצה חרבו של יריבו מוצמדת לצווארו ונעצר. המזוקן חייך וצקצק בלשונו, אל תזוז ולא תיפגע. גם אתה, אמר הפיראט הגדול לאלדר וקירב את חרבו אל צווארו עוד יותר. זקן כמוך לא שווה כל כך, אבל יכול להיות שנוכל למכור אותך למישהו. אלדר לא הגיב. מירב דחפה את יריבה וזה נסוג צעד לאחור. הוא הסתכל על מירב בחיוך, אך לפתע החיוך נעלם מעל פניו. מירב הסתכלה עליו במבט מלא בכעס. החרב הזאת, מלמל הג'ינג'י. את לא יכולה להיות... דבריו הפתיעו את חבריו, והם פנו להסתכל על מירב, בלי להסיר את תשומת ליבם מספייק ואלדר. ספייק הגניב מבט אל אלדר שישב ולא עשה דבר. הוא ידע שהקוסם יכול להביס את 3 בקלות בעזרת קסם, אז למה הוא לא עושה כלום? החיוך חזר אל פניו של הג'ינג'י, ואז הוא צחק בקול. לך לעזאזל, סיננה מירב. מה קורה פה? שאל ספייק בבלבול. מירב? 3 הפיראטים כעת הפנו את מבטיהם לעברו, והחיוך על פניהם התרחב. אז צדקתי, אמר הג'ינג'י. איזו הפתעה. מירב קפצה לעברו והתקיפה בחרבה בצעקה. הג'ינג'י תפס בניצב חרבה וצקצק בלשונו. אם את רוצה להרוג אותנו, את חייבת לשלוף את החרב, מירב, אמר. זה מה שעשית בפעם שעברה, כשהרגת את הקפטן שלנו. לפני שספייק הספיק להקל את דבריו של הפיראט, זה הפנה את ראשו למעלה וצעק. קפטן, יש לי הפתעה בשבילך. על הסיפון, ספייק הצליח לראות קבוצה של עוד פיראטים מסתכלים לעברם בעניין. אחד מהם, שהיה לבוש בבגדים יותר מכובדים, הרכין את ראשו כדי להסתכל עליהם יותר טוב. זו הילדה הקטנה שהרגה את קפטן ג'קסון. מה? קרא האיש עם הבגדים המכובדים, וזינק מעבר למעקה הסיפון. הוא גלש לאורך הסולם ונעצר כשהוא היה ממש מעל הפיראט הגדול והקרח. זו את, אמר הקפטן בעיניים מופתעות. איזו הפתעה. טוב ג'ון, בוא נעלה אותם לסיפון. ספייק מיד ניסה להתנגד, אך כעת גם הפיראט המזוקן וגם הקרח הצמידו אליו את חרבותיהם לצוואר. הוא ידע שאם הוא היה על קרקע מוצקה הוא היה מסוגל להילחם מולם, אך בלב הים הוא התקשה לשמור על שיווי משקלו. הפיראט הג'ינג'י לקח את החרב מידה של מירב והפנה את תשומת ליבו אל אלדר, שנעמד בלי להראות שום התנגדות. הקפטן תפס בשתי ידיה של מירב ביד אחת וחייך לעברה. זה הולך להיות מעניין, הוא אמר. כעת ספייק הצליח לראות קעקוע בצורה של ורד על גב ידו של הקפטן. אז אתה הקפטן החדש, קיי וילהלם? סיננה מירב. זה לא מפתיע. אל תדברי כאילו את מכירה אותי, אמר הקפטן. בואו נזוז.